זה אגב מצלמה לעוד זווית נוספת. אחלה. עכשיו קודם כל יש לנו פה את המדריך למשתמש. המדריך הזה מראה לנו בדיוק מה אנחנו צריכים כדי לראות שבאמת הכל נמצא במקומו ואיך מרכיבים את זה. אז כמובן קודם כל מתחילים מכמות החלקים, לפי מה שכבר בדקנו הכל באמת נמצא ומוכן, מעולה. אחר כך מתחילים לראות איך מרכיבים את החלקים. אז נתחיל בשלב ראשון, קודם כל בוחרים את המשטח הנכון ואז את החלקים הנכונים ואת החיבורים המתאימים להם. לכן מה שאנחנו נעשה כרגע זה נפרוס את החיבורים, כמובן לא לאבד אף אחד, נשים לנו אותם פה בצד בצורה מסודרת שנוכל למצוא אותה במהרה ובלי בעיה. יש לנו את הכלי הזה, זה נקרא מפתח אלן. המפתח הזה הוא בעצם יעזור לנו בכל הרכבה, אפילו למעשה לא צריך יותר מדי, אולי בסופו של דבר מברג. אוקיי, אז הנה אנחנו מתחילים. אז זה השלב הראשון, מכינים את המשטח של העבודה, זה החלק הראשון לפי התמונות, ומעבר לכך אנחנו צריכים לחבר את כל הפינים האלה לתוך החורים המתאימים להם. אפשר לעשות את זה מכל הכיוונים כבר עכשיו כדי לחסוך הרבה עבודה אחר כך. אחרי שאנחנו מרכיבים את כל האלה לחורים שלהם, אנחנו בעצם רואים שיש לנו פה חורים נוספים, לא יודע אם אתם רואים אותם, חור כזה קטנצ'יק. את החור הזה אחר כך הוא ישמש לנו להברגה של הברגים האלה. אוקיי, אז יש לנו את השלב הראשון ומתקינים. אחלה, מצוין, הנה זה נכנס נכון. ועכשיו יש לנו גם את שני אלה, אחד מהם קטן יותר, השני גדול יותר. איך אנחנו יודעים להבדיל? לפי העיצוב של הכיסא. הנה אנחנו מחברים פה לכולם, זה בעצם יקל עלינו אחר כך. עכשיו באמת בשביל לעשות עבודה יותר מקצועית, מה שקורה זה אנחנו נוודא את הכיוונים שלהם, אם הגדול הולך לאנשהו והקטן לאן, לפי הסרטוטים. אז ככה, לפי הסרטוטים באמת אנחנו רואים שזה עם החורים, הגדול יותר, נדמה שהוא הולך לקדימה, כי העיצוב של הכיסא הוא בצורה הזו, ובגלל שזה גדול יותר וזה קטן יותר, אז הקטן הולך לפה והגדול הולך לכאן. והנה הגדול נמצא פה. עכשיו, בגלל שאנחנו שמים את המשטח פה למעלה, אנחנו לא צריכים את הצבע, הצבע צריך להיות לנו פה למטה. אז לכן אנחנו נחבר אותו בצורה הזו. כמובן נשים את זה חזק חזק, נשים לב שאנחנו לא שוברים שום דבר, ואנחנו קצת מתקשים, אז אפשר לעזור בכמה דפיקות, לנסות לא לפצוע את עצמכם, כמובן מאוד מאוד חשוב. והקטן אמרנו הולך לפה, באותו המתכונת, אין כאן צבע, כאן יש צבע, זה הולך למטה, ומכניסים אותם לחורים המתאימים, כמובן צריך להכניס טוב טוב. אוקיי, הגענו לשלב הכי מעניין, הסיום בעצם כמעט. מה שאנחנו צריכים לעשות זה כמובן להתאים את החורים שיש לנו פה, פה, פה ופה, לפי המבנה של הכיסא. אוקיי, זה 1, זה 2, זה 3, וגם כאן. כמה דפיקות לחיזוק, ויש לנו את הכיסא. אחר כך כל מה שנשאר זה רק לחבר את זה לפה, ובשביל החיזוקים כמובן אמרנו יש לנו את הברגים האלה. הברגים האלה נכנסים לחורים שלהם. שלוש כאן ועוד 3 מהצד הזה. עכשיו אתם זוכרים את המפתח שדיברנו עליו קודם, מפתח אלן? זה המפתח שיעזור לנו בעצם לסגור את הברגים האלה, אבל בינתיים לא צריכים את הקרש, אז אנחנו שמים אותו בצד ומסובבים, מסובבים, מסובבים ככה את כולם. אם יש מברגה כמובן, היא יכולה מאוד מאוד לעזור בשלב הזה כדי להקל על העניינים. אחרי שמסיימים להבריג אותם עם המברגה זה הרבה יותר מהר. כמובן לשים לב שאנחנו סוגרים טוב טוב, אבל לא טוב מדי, משמע שזה לא יהיה כל כך חזק,
עד שזה מגיע לרמה שזה יכול אפילו להרוס את ההברגה ואת העץ בכיסא. ככה נסיים לנו את כולם, וזה מה שקורה כשממהרים. חשוב מאוד לדעת מה עושים, זה לא הכיסא הראשון, זה כבר הכיסא השישי שאני מרכיב, אז יש לי כבר הרבה יותר ניסיון בכל הנושא הזה של ההרכבה. והנה אנחנו מסיימים לנו עם עוד בורג אחד שנמצא פה למעלה, מברגים אותו טוב טוב. מעולה. עכשיו יש לנו פה את החלקים הלבנים האלה. החלקים הלבנים האלה הם בשביל שנוכל להכניס את הברגים הקטנים האלה ולתפוס את המשטח של הכיסא. חשוב לדעת איך לשים אותם כדי שנוכל לדעת שאנחנו באמת יכולים להברג את מה שצריך לאן שצריך. אז בעצם יש לנו עיצוב כזה ויש לנו פה חורים המתאימים להם. חשוב שהחלק הזה יפנה כלפי מעלה בשביל שאחר כך שנוכל לשים את המשטח נוכל להבריג את הכיסא לתוך המושב, לתוך הכיסא. ואנחנו שמים את כל הארבעה במקומות שלהם. אוקיי, והאחרון חביב. זהו, עכשיו מה שנותר זה רק להפוך את הכיסא, לשים אותו על הפלטה. בצורה כזו. תנאי עבודה לא הכי נוחים פה, אבל אין מה לעשות. ורק להבריג את כל הברגים האלה למקום שלהם. תכף נמשיך.